היי אנשים, מה קורה עוד שוב פעם? אני מיכל, היום אני כאן עם מירי! וגם למירי יש ערוץ, ואני חולה עליה, אז לכו לערוץ שלה. היום אנחנו עושות אתגר מאוד כיף. באנגלית זה נקרא The Ultimate Beauty Challenge Tag. שבעברית זה נכון. כן, זה ממש נכון. בעברית פשוט אתגר האיפור הגדול, בוא נהיה יותר כזה... כן. אז כן, זה בעצם עומד להיות תחרות ביני לבין מירי. ואנחנו הולכות לראות מי הולכת להיכשל יותר. זה הולך להיות פדיחות, אז אתם מוזמנים לכתוב בתגובות שתיכן הייתן גרועות, כי זה משהו... זה בסדר, כן, אנחנו יודעות את זה כבר. ואם אתם גם רוצים לעשות את האתגר הזה, אז you welcome. אז מי מתחילה? אוקיי. סבבה, מתחילים. אז מתחילים, כן. האתגר הראשון הוא... 3, 4, ו... רגע, אז אני חושב טופ נוט, כי... נגמר הזמן! נגמר, זהו! לא, אני רוצה ניסיון! לא. עוד פעם, נו, עוד פעם. לא. אז כשלתי, נחרצות. 3, 4, ו... נו. זהו, כן. יצא גרוע. לפחות הוא עצוב, אני אראה לו לעצוב את השיער, לא הצפק. זה לא טוב נוט אפילו. בוא'נה, אני נראית כמו כונפה. 3, 4, ו... אומייגוד, את טובה. אומייגוד, זה יצא לי פאקינג שמן. אוקיי. מה זה, את כבר מסיימת? יש לך זמן! מה את יש? עוד? וואי. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. אוקיי, יש לי היום בכל עין, זה שאין שום קשר בין זו לזו, זה כבר עניין אחר נראה לי. נכון, תראי, הן שונות לגמרי. פה זה קטן, צפוף ושומר. לא, זה קטן טוב. תקשיבי, אני גרועה, אני ממש גרועה. 3, 4, ו... אני גרועה. אוי, אבל לא רואים את העבודה עצמה, אבל בסדר. נו, זה לא כזה גרוע. יאללה, נץ, נץ, נץ. רגע. לא צריך לבוא לזה בין אחד לאחד. קדימה, אין לך זמן. אני ארוג אותך. אני עושה את זה כמו פיפי. מה, צהוב ומשפריץ לכל הכיוונים? שיט, זה לא... טוב, זה... אה, נגמר, מה? עשו את זה כאן, עשו את זה כאן. אבל אתם מצפצים אותי, אנחנו רטוב, אז... אוי, לא. זה לא כזה גרוע. לא, אני מושך את תקן תפס למעלה. לא, בגבון. שלוש, ארבע, ו... 10, 9, 8, 7, 6. את מנסה להלחיץ אותי. 4, 3, 2, 1. אוקיי. ועל השפתיים שלי ולא על הלחי שלי, שזה אדיר, גם בלי 10 שניות. עכשיו עוד עם אדום, אני אומר, 3, 4, ו... טוב, את יותר טובה בזה ממני. לא. אוי, שיט. רק על הקווים, רק... נגמר! זה יותר טוב ממני! לא, זה... זה לא מדויק. שלי פשוט נשאר מסביב. תראי פה. זה יותר גרוע ממני עכשיו. 3, 4, ו... אוי, זה בחיים לא יספיק. בחיים לא יספיק. עוד 17 שניות. נו, ולא הספקתי יד אחת! טוב, יאללה. אסור שזה יכלול את האגודלים. אין מצב! 5, 4, 3, 2, 1. זהו. איי. רגע, תראו את הכישרון. זה נורא. 3, 4, ו... אוי, זה קשה.
לא, אני פשוט יוצאת מהקווים בצורה מפחידה. יש לי 18 שניות. 15. פחות. נו, לא. אמרתי לך, את לא מספיקה יד אחת ב-30 שניות. לא, רגע, לא. זה נראה כמו דם. אני לא מצליחה, היד שלי רועדת. לא. נגמר. אבל את יודעת מה איפה ששתנו הספקנו בדיוק 8 אצבעות. כן. רק שאת לך האצבע היא מלאה. לא, זה נראה אצלי ממש נורא. 3, 4, ו... מק, אינגלוט, ג'ייד, סופט טאץ', ג'יי קאט, אלי גרל, אלה מאסק, טו פייסט, ארבן דיקיי, זה יותר קשה מה שזה נראה, שנל, בובי בראון. נגמר הזמן! כמה עשיתי? את ספרת? לא ספרתי. אחר כך אנחנו נגלה. נראה לי שהגעתי או ל-13 או ל-14. ועכשיו רשום. לך 20 שניות. אני מרקס. 3, 4, ו... קרליין, ג'ייד, לוריאל, רבלון, מק, אל מקיאז', בניפיט, מייבילין, רבלון. אמרת רבלון. שנל. איך אני שוכחת? רגע, מייקאפ רבולושן, מייקאפ גיק, בורז'ואה. 12. אגב, זה יהיה נורא פתחני, כי אף אחת מאיתנו לא אמרה. וזה יושב לנו פה לשולחן בשני מוצרים, כאילו. אף אחד מאיתנו לא אמרה ביוטי טר. וואי, זה הרבה יותר קשה ממה שחשבתי. כי פתאום הוא שלך נהיה רק כזה, הסופרפום, איך הסופרפום נראה? איך הסופרפום נראה? ככה אני מתחילה ל... סיימנו! בערך. ותראו איזה נוראיות אנחנו נראות. וכן, תכתבו לנו בתגובות למטה מי לדעתכם הכי נוראית. לא מי ניצחה, מי נוראית. אני ניצחתי. לא, אני חושבת שאני... את קודם כל צבעת 8 ציפורניים מלאות, אני צבעתי 7.5. כאילו, וצבעתי גם קצת פה. כן, אבל האודם שלך יצא, והאיילנר יותר טובים. האודם שלה מושלם. לא, יש לי שני... לא, זה פשוט, יש לי שפתיים מאוד קטנות, יש פחות שטח לסבור. והטופנוט שלה היה נוראי, ושלי היה, כאילו, מה זה? לא היה לי טופנוט לצורך העניין. לא היה, לא הצלחתי לסיים את האתגר הזה. מה זה כמה שניות? את אפילו כאילו, רגע, טופנוט נזה... גולגול, כן, טוב. מה זה טופנוט רגע? אופס, נגמר. טוב, אז אנחנו מקוות שיהיה לכם יום נפלא, ושנהנתם מהסרטון, ותעשו את האתגר. ביי!